היה דף נחיתה מקצועי עם לנדיט, בקלי קלות. אני מעתיק את הטקסט מקובץ שהכנתי מראש. לוחץ בתחתית קופסת הטקסט על עיפרון העריכה, מסמן את הטקסט, לוחץ על כפתור הדבקת הטקסט, בחלון שנפתח, מדביק את הטקסט ולוחץ אישור. לחיצה על סמן ה-V הירוק סוגר את אורך הטקסט. וכעת אני מכוון את גודל קופסת הטקסט. כך חוזר על הפעולה עם שאר הטקסטים בדף. בלחיצה על עיפרון העריכה של הגלריה נפתח חלון העריכה. כעת אמחק את כל התמונות הקיימות בגלריה. אלחץ על הוספת תמונות, ולאחר מכן על הדיסקט עם הפלוס הירוק, ואבחר מהספריות במחשב שלי את התמונות הרצויות. לאחר שהתמונות עלו, לחצו דאבל קליק על התמונות על מנת להוסיף אותן לגלריה. וסיגרו את מנהל הקבצים. ניתן לשנות את סדר התמונות בעזרת גרירה. ולסיום, לחצו החל. כך נראית הגלריה בדף הנחיתה. להחלפת התמונה, לחצו על העיפרון העריכה. נפתח מנהל הקבצים. לחצו על הדיסקט עם הפלוס הירוק, בחרו את התמונה הרצויה בעזרת דאבל קליק. לא לשכוח מדי פעם לשמור, וכעת נצפה בתוצאה. הדף נחיתה מוכן.